אנחנו קוראים בפרשת השבוע שהקדוש ברוך הוא אומר שבצלאל הוא זה שמתאים להקים את המשכן. מה המיוחד אצל בצלאל? חכמנו אמרו שהוא היה כמו צל של הקדוש ברוך הוא. מה פירוש? צל זה אולי גם ביטוי שחלק מצלם אלוקים, אבל זה כמו תשקיף של מעלה. שכתוב שהיה לבצלאל את החוכמה בינה ודעת, מעין החוכמה בינה ודעת שאלוקים ברא בה את העולם. זאת אומרת, יש משהו בבן אדם שהוא צל של מעלה. ולמה זה כל כך חשוב? כי המקדש עצמו והמשכן עצמו הוא צל של מעלה. שהרי מה שמשה רבנו אומר, כמו שראיתי למעלה, אני עושה גם פה למעלה. זאת אומרת, המקדש הוא למעשה צל של מעלה. ולכן מי שיכול לעשות אותו זה בצלאל, שהוא צל של מעלה. ולמה בצלאל? כי בצלאל הוא בן אורי, בן חור, הבן של מרים, נכון? מרים היא זאתי שאומרת, נכון הייתה ברית אבות שנצא ממצרים? אז זה לא רק למעלה ברית, משהו שהיה, אלא זה גם בפועל ממש. היא מצליחה להביא את זה לבפועל ממש. ולכן הנכד והנין שלה הוא זה שמצליח להביא בפועל, במציאות בעולם הזה, את האורות הכי עליונים. יהי רצון שנזכה גם אנחנו לראות את זה בבית השלישי במהרה בימינו אמן.